חדשות ספורט יום חמישי 12 בינואר, הבלם סרגי בורדין ישחק בקבוצת ביתר ירושלים, הבלם הרוסי. הוא עובר אליי מקבוצת קרסנודר, הוא בן 23, גובה 1.87 מטר. הוא שחק בכל הנבחרות של הצעירות שנבחרת רוסיה. שחק בכל הנבחרות הצעירות שנבחרת רוסיה ופעם אחת גם בנבחרת הבוגרת. העונה בקבוצת קרסנודר הוא עשה שער ובישול. כדורגל. חיים סילבס הוא מאמן הפועל תל אביב רשמית, כך נקבע אתמול. כדורגל. זרגרי ישחק בקבוצת מכבי חיפה בכדורגל. אתמול בסופר קאפ הספרדי ריאל מדריד ניצחה את ולנסיה בפנדלים אחרי תיקו 1-1. היום בסופר קאפ הספרדי בטיס מול ברצלונה. כדורסל. אתמול הפסידה לונדון ליונס 93-95 להפועל תל אביב, כאשר להפועל תל אביב קולה ג'ורדן מקרי 36 נקודות ברבע הרביעי, עוד הובילה לונדון ליונס 14 הפרש, אבל הפועל תל אביב הפכה את התוצאה וניצחה 95-93. ביורו קאפ כל זה. אתמול ביורו ליג מכבי תל אביב ניצחה את פרטיזן בלגרד 90-81. ב-NBA וושינגטון ניצחה את שיקגו 197, דני אבדם 20 ריבאונדים ו9 נקודות. עד כאן הספורט, להתראות.